שלום לכולם, אני לירון גוסנו ואני הולך ללמד אתכם על אומנות הלחימה שפיתחתי קן ריוד. אז מה זה קן ריודו? זו אומנות הלחימה שפיתחתי שמורכבת מארבעה סגנונות לחימה שונים: ווינג צ'ון, קונג פו, קראטה ואייקידו. חוקים: חוק ראשון, כבוד, תן ליריב שלך כבוד. חוק שני, תסתכל בעיניים של היריב שלך בשביל לצפות מהלכים ולחסום אותם. חוק שלישי זה בנוגע לקומבואים, אתם תלמדו בערוץ הזה קומבואים שיש בהם יותר הפלות, חסימות ועדפות, ולא קומבואים שאני יצרתי שקשורים לקרבות יותר רציניים, קרבות שקשורים לחיים ומוות, של הפלות, שבירות וחניקות. סבבה? עמדות הקרב, פרק הבא אני אעשה על תנועות. יש את זה, שזה יותר דיוק, תתאמנו עם התנועה הזאת בבית. זה להגנה, גם זה. ואגרוף, זה ככה. בסדר? תרגילים למהירות האגרופים, אני אישית ממליץ לקחת משקולות ולהתחיל 1, 2, 1, 2. תודה, הפקה, 1, 2, ואפילו אם אתם רוצים להתאמן עם עמדת הלחימה, אז ככה בסדר? שכיבות צמיחה גם אם מישהו רוצה. ובפרק הבא, יש לי עוד זמן, את האמת, בערך עוד דקה, משהו כזה. אני רוצה שתתאמנו על הקומבו הזה. נניח מישהו נותן לכם גוף, חוסם אותו ככה, אתם בעצם חוסים אותו ככה, אגרוף, לא משנה לאיזה מקום, העיקר שלו יקב הרבה, סגירת ידיים והפלה, בסדר? ואם אתם רוצים להתחיל עם בעיטה, גם בסדר. מי שרוצה שיתרגל את זה בבית, מי שרוצה עוד, שיכתוב בתגובות של הערוץ, אני פשוט אגיד, בשמחה אפילו. המטרה שלי בערוץ הזה זה ללמד אתכם, כל אחד מכם, להגן על עצמכם, רציני. אני לא נשבע, סבבה? אני גם לא מבטיח כי אסור, אבל רציני אתכם, מכל הלב, אני אוהב אתכם. תירשמו לערוץ, לא חייב, אני בסך הכל מנסה לעזור לכם, וביי.